לפני 5 שנים, היוטיובר שאתם רואים כאן היה מקום שלישי בכל ישראל בברול סטארס. המשחק היה לי כל כך קל שפרשתי. אני הייתי משחק מהמחשב, וכבר חודש שלם שאני מתאמן מלשחק מהטלפון, שזה לא פשוט בכלל, כדי להיות היוטיובר עם הכי הרבה גביעים בישראל, וגם להיות בדרגת מאסטרס במדורג. כרגע יש לי 18,000 גביעים, ושני היוטיוברים שיש להם הכי הרבה גביעים בארץ זה מאפין ואינדגים, שהם בערך עם 47,000. כשאני הייתי מקום שלישי בישראל, היו בערך 37 דמויות. היום יצא מעל 40 דמויות ב5 שנים, שאני צריך ללמוד ולהשתפר, אבל אני יודע שאני הולך לקחת את הכתר ולהיות היוטיובר בדרגת מאסטר הכי גבוה וגם עם הכי הרבה גביעים בישראל. כל יום ב4 אני הולך לעלות לשידור ברול סטארס ולשחק עם הצופים הטובים מביניכם כדי להגיע לכמה שיותר גביעים. כמו שאתם רואים כאן, קיבלתי 100 סטארדרופס, אבל שנייה לפני שאני הולך לפתוח אותם, אני רוצה להכריז על זה שאני בונה את הקלן הכי טוב בישראל. כרגע אנחנו רק 7 אנשים. הקלן הזה הולך להיות מקום ראשון בארץ. אני קורא לכם, כל השחקנים הפרויים, תיכנסו לקלן הזה, אני לא מקבל את כולם. אתם גם צריכים להיות פעילים וגם עם הרבה מאוד גביעים. בינתיים, אנחנו מקבלים מעל 35,000 גביעים, אבל אנחנו הולכים לקבל בפועל מעל 50,000, כי אני רוצה לעלות כל יום 3,000 גביעים. אני יודע שזה מטרה מאוד קשה, אבל אני מתכוון לעשות את זה ולהגיע ל-50,000 גביעים מאוד מהר. אז בינתיים, בוא נעבור ונפתח את הסטארדרופס שקיבלתי. סטארדרופ ראשון, נדיר. האמת, אתם יודעים, אני חושב שסופרסל, החברה של ברול סטארס, הורידו את הסיכויים שיצא לכם דברים מטורפים, כי תחשבו, אם עכשיו כל כך הרבה אנשים, כל מי שמשחק ברול סטארס מקבל 100 סטארדרופס ויוצא להם לג'נדרים ומיתיקים, זה לא הגיוני. זה כבר השלישי, יצא לנו פה אפיק, ובינתיים לא יצא שום דבר שווה, שום דמות. אם לא הולך לצאת לי שום דמות ב-100 פתיחות, אני באמת הולך להיות מאוכזב. חסר לי כמה לג'נדרים. הלג'נדרי האחרון שיצא לי זאת אמבר, עם אפיק. אוקיי, סקין לברלי, זה... מה, ראיתי בטוח שיש לי אותו, זה אחד הסקינים המאפנים, את האמת. אוקיי, אפיק. לא יודע למה אני צריך את הספרי המסריח הזה, אני שונא שיוצא לי ספרי, זה הדבר הכי מבאס שיכול לצאת. אוקיי, אוקיי, מדהים. יש לנו עוד 2 פתיחות. בבקשה לג'נדרי, בבקשה לג'נדרי, זה בינתיים הכי טוב שיצא לנו. מיתיק, בסדר. יצא לנו 200, שזה ארגז, אני אקח את זה. זה עצוב שהכי טוב שיצא לי זה האדום. אומייגאד! אומייגאד! בבקשה, אני מתחנן לאלוהי הברול סטארס. תוציא לי פה דמות, אני מתחנן אליך, מתחנן. תוציא לי קורדליוס, או תוציא לי דמות שאין לי, שהיא לג'נדרי. בינתיים יש לי, תקשיבו, יש לי את קרו, יש לי את ספייק, יש לי את ליאון, יש לי את סנדי, שלא יודע איך היא לג'נדרי, אבל היא הפכה להיות לג'נדרי, בתחילה לא הייתה לג'נדרי. יש לי את אמבר, ונראה לי זהו. טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. תירשמו עכשיו לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה. טוב, אגדי, בוא נפתח. בבקשה, בבקשה דמות. מה זה? זה סקיל לספייק? לא, זה דמות? אומי... מה? אני לא מבין! איך יוצא לי תיבה לג'נדרי ויוצא לי בזה דמות מיתיק? טוב, אני אקח את זה, זה עדיין שווה, זה עדיין שווה. תודה רבה לברול סטארס. זו דמות שאני לא מכיר, זו דמות חדשה שיצאה, לא יצא לי לשחק איתה. אז תכתבו לי איך הדמות הזאת בתגובות, ואנחנו ממשיכים. נדיר. עוד לג'נדרי, נודר נדר. בבקשה אלוהים, דמות לג'נדרי, אני מתחנן אליך. בבקשה אלוהים, בבקשה. אתם יודעים מה, אני אביא את חברה שלי שתלחץ ולא תספר לי, חכו שנייה. מה לעשות, לפתוח? אז תסתובב. אני מתחנן אלוהים. נו, תעשי את זה! אתה לא מבין מה יצא לך? לא, נראה לי שזה סקין טוב, את יודעת אבל? מה זה סקין של ניטה שומרת הלוויתנים? לך, יש לך... מה זה לך מפה? לא, אני לא יודע אם הסקין הזה נחשב לטוב אפילו, תקשיבו, אוף. מה קדיש? נודר נדר! ועוד פתחתי מהר! לג'נדרי שלישי! הפעם אני אפתח את זה, אני לא אתן לה לפתוח עם הידיים המקוללות שלה. או שאת רוצה לפתוח. את רוצה? ואם יוצא לי משהו רע, אז מה את עושה? את מבשלת לי שבוע מה שאני רוצה. לא שבוע. יומיים. באתי להגיד 3, יומיים טוב. לא, 3. לא. טוב, תלחצי. בבקשה, אלוהים. אני לא מסתכל. סטאר פאוור, לא, אבל אני לא משתמש בשלי. את האמת, אני חושב שסטאר פאוור זה בסדר. אני לא יודע אם זה טוב, תקשיבי, נו, אני לא יודע, אבל בסדר, נו, ניקח את זה. טוב, זו פתיחה לא רעה, קיבלנו דמות מיתיק. יש לי גם את נני שיצא לי, בוא, אני אשדרג אותו הרבה, ואני הולך לנסות לשחק איתו עכשיו, ונעשה באטל רויאל. טוב, אז זה באותים רואים, הם לא מדורגים בכלל, אבל בואו רק ננסה אותו. מישהו בסיכון. הרגתי אותו. זה משחק כאילו מן הסתם שאני הולך לנצח אותו בקלות גם, אבל מעניין אותי באמת
איך הוא? מדורג, אם אני משחק הייסט או משחק אלמיניישן, אז אני תמיד לוקחים קולט או אמבר או דמות כאלה, אני לא יודע אם הוא כאילו דמות שרגעת מרחוק, אני לא חושב שהדמות הזאת היא טובה מספיק כדי לשחק איתו במדורג, כאילו, כן, תקנו אותי אם אני טועה. מה שטוב בו זה שקל לפגוע איתו, או דמות שקל לפגוע איתה מאוד. בוא נראה אם אני הורג אותם נטו מהאולט, אני שם עליו אולט פשוט. מה? שתרגו אחד את השני, לא היה לי אפילו הזדמנות. אני רוצה לשחק קצת במדורג ולעלות. לא שחקתי הרבה מדורג, שחקתי אולי איזה כמה שעות מדורג. הרנק שלי במדורג זה אחרי איזה כמה שעות בודדות. אזור חם. טוב, אני יודע כבר איזה דמות לקחת פה לאזור חם. באזור חם אני מוכן על ההתחלה כבר לתקוף אותם. הם מפחדים להיכנס. אני צריך שהם יראו, אני צריך שחברים שלי יראו, ואז אני אכנס, אני לא יכול להיכנס ככה על עיוור. הנה, עכשיו אני נכנס פה. אני מתתי, אבל עשיתי להם הרבה דמג'. מתי מנצחים אותנו די בקלות. אני די מיותר פה, אבל מספיק לי פעם אחת לעשות את מה שאני עושה עכשיו, והלך להם פה על כולם. זה למה לוקח את באז תמיד, כי באז ברגע שיש לו אולט והוא נכנס למשחק, הלך על כולם. אני רק צריך עכשיו לצבור את האולט שלי מחדש, ואני באמת הולך לצבור את האולט שלי מחדש. הנה אני קופץ עליהם שוב, וחוטף מלא דמג' מ-MZ, אבל חברים שלי נשארו 2 על 1, זה בסדר. כל עוד יש לי אולט, הם לא הולכים לקבל בחזרה את המרכז. הרגתי אותו, אני הורג גם אותה עכשיו. לא, אין להם סיכוי. אני עכשיו גם קופץ עליו, וגם הוא הולך למות, זהו. הדמות הזאת באמת הכי שבורה בכל המשחק לדעתי, הבאז. הרגע שאני עושה אולפה. לא הלך לי האולט, הם יכולים לנצח אותנו. אוי לא, אוי לא. כנס, כנס למרכז, כנס למרכז! איך הוא לא נכנס למרכז? הפסדנו על 4%, יא מטומטם, כנס למרכז! לא מאמין שהפסדנו על 4%, אוף. אין, אבל זה טימייטים רעים, כאילו ה-EMZ שלנו הייתה טובה, אבל הניטה זה דמות מבוסבזת למוד הזה, וזה הדבר הכי מבאס, אני משחק לבד מדורג, ואני באמת לא יוצא עם שחקנים טובים, שזה מאוד מבאס אותי. תכתבו לי בתגובות אם זה חכם, פשוט להשקיע, לעשות אולי איזשהו לייב או סרטון, שאני משקיע 1,000 שקל על המשחק, כדי באמת לבוא ולשפר את הדמויות שלי למקסימום. אני אגיד לכם את האמת, זה מאוד מבאס אותי, שפשוט משחקים נגדי אנשים עם דמויות יותר טובות משלי, כאילו, אתם מבינים? אין לי אף דמות עם סופר צ'ארג', יש לי רק את אדגר ובאז שהם רמה 11 ובלי סופר צ'ארג'. אוי, חברים שלי מתים, השאירו אותי לבד, לא שמתי לב בכלל שאני לבד. בוא נפיל את האולט, אני קפוץ עליו. טוב, המרכז הוא שלי, הליון עם 4, טוב, אנחנו עדיין מובילים. אוי, לא, אני מת. אבל אנחנו עדיין עם 10, מצוין. אני לא בטוח שהאתגר שלי עם הגאדג'טים הטובים. אני מקבל ממש קצת שאני מנצח בקרבות, זה ממש לא טוב. אני צריך לשחק עם צופים או עם שחקנים שאני יודע שהם טובים. טוב, זה שוד. נעמוד פה, או טוב, הם לא הביאו לי להגיע לשם אפילו. אוי, לא. טוב, הם הצליחו לתקוף אותנו, ואת האמת שאנחנו הורגים אותם מלא, אבל אנחנו לא מצליחים להתקדם קדימה, שזה מאוד מוזר. רק הם מתקדמים קדימה. באמת יש לנו דמויות של מחק, אני חושב שברוק פשוט באמת נהיה דמות מזעזעת, אתם מבינים? רק הם תוקפים אותנו, זה לא ברור לי. אתם מבינים? אין, זה עזוי, והם לא כאלה טובים, אנחנו הורגים אותם כל פעם. אני לא חושב שמתתי פעם אחת עדיין. אולי עכשיו אני אמות בלרל של קרו, אבל אנחנו לא מצליחים לעצור את זה, זה הפאקינג הזה. טוב, נוקאוט. טוב, יאללה, משחק אחרון לגמרי. בוא נראה. עשיתי פה הרבה מאוד נזק. ניצחנו את כולם, עדי כליל. רציתי לשרוף אותו. סיימנו את המשחק, זה היה די קליל אפילו. בכל אופן חבר'ה, זה היה הסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם חדשים, ולהפעיל פעמון, להשאיר בלייק אם אהבתם, לכתוב תגובה, ואני אראה אתכם כבר בסרטון הבא. יאללה ביי.